שמי דודו כרמל, אני מנגן על הבוב בתזמורת. תפקידי הבוב מחולקים להבוב ראשון והבוב שני, ואני מנגן הבוב ראשון. הבוב הוא כלי נשיפה מעץ, הוא קוני, כמו משקפת של קפיטן, והמייחד אותו, אותו ואת הבסון האמת, זאת הפייה הזאת. עכשיו, הפייה הזאת עשויה מ... קנה, בעברית זה נקנה קנה, באנגלית זה נקרא common reed. עכשיו, את הקנה אנחנו מאבדים בצורות שונות, וקושרים אותו לחתיכה של פקק, שנקראת פקק, הפקק זה המתכת, ואחרי זה אנחנו מגרדים את החתיכה. הבאתי לכם פה פיה שקשרתי, ואני אפתח אותה, ואני אעשה... אני פותח אותה. עכשיו עדיין אי אפשר לנגן עליה, כי היא לא מגורדת. אני פותח אותה, אוקיי? ואז אני מכניס אותה לתוך המכונה ומגרד אותה. אחרי זה, אחרי שהיא מוכנה, יש לי פה גם פייה מוכנה, העץ, זה עץ, חומר אורגני, אז הוא חייב להיות, כדי שהוא ירעד, הוא חייב להיות רטוב. אז אני מרטיב אותו במים, ואז אני תמיד צריך שהוא יישאר רטוב, כדי שהוא ירעד. מה זה ירעד? יעשה את הצפצוף הזה. ואז יש לי תרגיל שאני כביכול מחייל את הפה ואת כל המערכת לפייה, ויוצא צליל. אני התחלתי לנגן כשהייתי בן 13, קצת אחרי 13, והאמת שלא אני בחרתי, בחרו בשבילי. הייתי ילד קצת חנון, אבל שנורא התבייש בזה שהוא מנגן מוזיקה קלאסית. ואימא שלי וסבתא שלי שגרה איתי, מאוד רצו שאני אנגן. התחלתי לנגן חלילית, קצת פסנתר, ואז אני זוכר, באה מנהלת הקונסרבטוריון, והמורה, דניאלה רבינוביץ', עם המורה שלי, סמדר שזר המנוחה, והם אמרו לי, תעשה ככה עם הפה. כי ככה עוטפים את הפייה, את השיניים, עוטפים עם השפתיים, כדי לעמוד בלחץ של האוויר, ואז לוקחים את הפייה. אז היא אמרה לי, תעשה ככה. אמרה, אוקיי, בסדר, אז אתה מתאים לנגן הבוב. התחלתי לנגן אחרי שנה וחצי, אמרתי, אני לא רוצה יותר. היא ניסתה לשכנע אותי, המורה שלי והמנהלת, הם השמיעו לי הקלטות של היינץ הוליגר, שהוא עד היום בשבילי מושא להערצה, כדי שאני אמשיך לנגן. והאמת שזה הצליח. המשכתי לנגן, ובאיזשהו שלב התאהבתי בכלי. באמת נראה שהבובן בתזמורת נעשה אדום, והוא כמעט חושבים שהוא הולך להתפוצץ, ורוצים לה שיהיה רופא ואמבולנס צמוד להיכל. אבל האמת היא פשוטה. מבחינה פיזיקלית, מהירות האוויר, כדי להוציא צליל באבוב, מהירות האוויר הממוצעת, היא הכי גבוהה מכל כלי הנשיפה שיש. עכשיו, מה זאת אומרת? תדמיינו בלון עם פייה קטנה שאתם רוצים להכניס בו אוויר. תנסו להכניס, תראו שבגלל שהפייה קטנה ואוויר, מעט אוויר נכנס, צריך לעשות מאמץ. זה כמו שנעשה משהו כזה. עכשיו, באבוב זה אותו דבר. כמובן שככל שלומדים את זה יותר, אתה לומד, הנגן לומד להסתדר עם העובדה הזאת. אבל זה עדיין נראה שהוא הולך להתפוצץ. כשאני הגעתי היו הרבה יותר מבוגרים ממני, וקצת יותר צעירים ממני, או לא הרבה. אבל עכשיו אנחנו מעורבבים מאוד. יש צעירים חדשים נפלאים, נגנים ממש נפלאים, ועדיין מה שאני אוהב זה שאנחנו לומדים מהמבוגרים, שעדיין איתנו, את כל הרזים והסודות של הנגינה בתזמורת, של התפקוד אחד עם השני, זה הרי קיבוץ קטן. וזה יכול להיות, לפעמים זה יכול להיות, הרי קיבוץ קטן יכולה להיות בעיה, אבל גם יכול להיות כמו משפחה, שזה יכול להיות סביבה נהדרת לגדול בה. אני עכשיו נחשב בין המבוגרים בתזמורת, ואני אוהב את המיקס הזה, את הערבוב הזה.